אני אגיד כמה מילים בשם הקרן. קרן איברט פרידריך איברט שטיפטונג היא קרן סוציאל דמוקרטית שעוסקת בנושא של צדק חברתי הרבה הרבה שנים, גם בארץ, גם בגרמניה וגם ב-80 מדינות בהם אנחנו פועלים. הנושא שאנחנו עוסקים בו היום, הנושא של מחיר הכיבוש, הוא נושא רגיש, נושא שמעורר מחלוקות, ואנחנו כארגון גרמני, לא אני כישראלית באופן אישי, אבל כארגון גרמני, אנחנו יודעים שיכולים להיות בעין הסערה, אבל אנחנו חושבים ומסכימים עם הדבר שחייבים להעלות את הנושא. זכות הציבור לדעת, ואני חושבת שאפילו חובתו. ולשם כך התכנסנו כאן היום, ולכן גם קרן איברט תמכה בפרויקט הזה, גם בנושא של הדוח וגם באירוע. האירוע הזה חובר, תודה, האירוע הזה חובר לכל הנושא של המחאה החברתית, כי אני חושבת שכדאי תמיד לתת את החיבור האקטואלי. ובעצם מה ביקשו במחאה החברתית? את הנושא של שינוי סדר עדיפות ושקיפות בנושא של תקציב, והנושא של הכיבוש הוא אחד הנושאים הכי חשובים בהקשר הזה. ובעצם הדיונים שהיו בסוף שבוע שעבר בהפגנות, כולנו היינו עדים לזה, בעצם מוכיחים כמה שהדיון הזה הוא נחוץ, הוא חשוב. והאירוע הזה בעצם תוכנן בפני כל הוויכוחים של הסוף שבוע, אבל אני מאוד שמחה על התזמון. אני מאוד סקרנית לשמוע מה הולך להיות, וקרן איברט תשמח לתת פלטפורמות נוספות לדיון הזה לקולות מכל הספקטרום הפוליטי. תודה רבה.